עדיף לעשות את זה. צריכה ללכת לישון עכשיו, כי מחר עבודה ב6:30, אבל אני יודע למשול חופש. כל כך שקועה ברחמים עצמאיים. אני שקועה בהכחשה. היום עשיתי פדיקור ועכשיו הציפורניים שלי עגלות ותקרת קוד ודבנים קטנים. זה היה כיף. יאי, וגם בצבע תפתיבני. בקצר הצ'יק 16 הבלתי נוצח. אני קראתי כל היום מחקר עיבוד מתונים בארצות הברית וטיילתי קצת מאכלתי גלידה וחייכתי והייתי במרכז הזה. למה אי אפשר ככה כמה ימים? נכון, גשר חמישי ורביעי בשישי אני עובדת גם בשישי. טוב, גשר של 3 ימים זה כבר מוגזם. את מוגזמת. אני כל כך לדרוש ממני לעבוד בכם, זה בהחלט מוגזם. ליי.